אתם מוזמנים לכתוב לנו, ואנחנו נשתדל כמובן לענות. ואנחנו מתחילים. לעתים לא מרגישים אותן, אבל לפעמים הן מעוררות כאב שכנראה שלא ישכח זמן רב. על אבנים בדרכי המרה, נדבר עם דוקטור ארווין סנטו, מנהל היחידה לאנדוסקופיה פולשנית בבית החולים איכילוב. שלום לך, דוקטור סנטו. צהריים טובים. קודם כל, איך בנויה מערכת המרה שלנו, או הצנרת של המרה שלנו? בצורה מאוד פשטנית, מערכת המרה אוספת את המרה מהכבד, שם היא מיוצרת, ומנקזת אותה לתוך המעי הדק, לתוך התריסריון, לתוך החלק השני של התריסריון. כאשר בדרך, בתוך הצנרת הזאת, יש לנו את הצינורות עצמן, ויש לנו גם את כיס המרה, שהוא למעשה המאגר של המרה, הוא אוגר את המרה. וכל הצנרת הזאת מתחברת למעין מבנה בתוך דופן התריסריון, שנקרא פפילה, מין בליטה כזאת, שיחד אליה מצטרף עוד צינור, וזה צינור הלבלב, ואולי בהמשך נפרט, נראה כן. למה זה כך חשוב. והמרה ניגרת או נשפכת לתוך דרכי העיכול כשיש צורך בכך. מה התפקיד של המרה? מתי יש צורך שתתנקז או תשפך אותה מרה לדרכי העיכול? כל פעם שאנחנו אוכלים משהו שומני או משהו שמן, זה סטייק טוב או דברים אחרים מהסוג הזה, אנחנו זקוקים למרה על מנת לספוג את השומן. למעשה המרה, מלכי המרה הם מסייעים לנו לספוג את השומן שבמזון. ואז ברגע שאנחנו אוכלים מזון כזה, זה מגרה את כיס המרה שהזכרתי קודם, שהוא למעשה מאגר שלו, איזשהו כלי קיבול למרה, והמרה נשפכת לתוך המעי, ומסייעת לספיגה של השומן במעי הדק. כלומר, ברגע שיש לנו, אנחנו מכניסים מזון שומני, הגוף מזהה את זה, יש התכווצות של אותו כיס מרה וה... אכן, אמת, המאכל השומני או האוכל השומני הוא הגירוי הכי חזק שמגרה את כיס המרה להתכווצות. מה גורם לאבנים להיווצר שם? סיפור די מורכב, אני מוכרח להגיד. המרה נמצאת באיזון מאוד מאוד עדין בתוך כיס המרה. מלכי המרה הם לא מסיסים, ולמעשה יש איזון מאוד עדין בין מלכי המרה, בין הקולסטרול, בין מרכיב נוסף שנקרא פוספוליפיד, ויש איזשהו מצב שבו מתאפשר למרה להיות בצורה מסיסה, וכשהאיזון הזה איכשהו מופר מסיבה זאת או אחרת, נוכל להזכיר אולי כמה מהאפשרויות, אז למעשה מתחילה התגבשות, מתחילים להופיע מה שנקרא קריסטלים, אותם אנחנו לא יכולים לראות, ואחר כך מופיעים מלכי המרה. הקריסטלים מתגבשים ולאט לאט מתחברים. הם מתגבשים ויוצרים את האבן, ו... אנחנו רואים אותם, כשכבר הם אבנים אפשר כמובן לגלות ולראות אותם. יש אנשים שנמצאים בקבוצות סיכון? כן, כמובן. אז קודם כל, מחלת אבני מרה היא מחלה תורשתית. אז אם לאמא או לאבא או לאחות היה סיפור של אבנים בכיס מרה, אז יש סיכוי גם כן, שגם לך או לך תהיינה אבנים בדרכי מרה. עכשיו, למשל, הכי מפורסם הם האינדיאנים, הפימה אינדיאן, ששם זה 70% מהאוכלוסייה מכילה אבנים. כן. אז גנטיקה זה מספר אחד. מסתבר שיש לי אותה. לא יודע אם אבני מרה, אבל את הגנטיקה הזאת יש לי. אוקיי. אבל כל הזמן שזה שקט, כן. אז זה בסדר. דברים נוספים, דברים שכיחים, למשל הריון. הריון הוא מצב שבהחלט הוא מסייע ליצירת אבנים. ההורמונים שנגיד מופיעים בהיריון ורמתם בדם משפיעים גם על הרכב המרה, משפיעים במיוחד גם על תפקוד כיס המרה. כלומר, כיס המרה אם הוא איטי והוא לא מתכווץ כראוי, זה גם כן אחת הסיבות שיכולה לגרום לאבנים. באותו מנגנון עובדת גם הסכרת. אצל חולים סכרתיים יש איזושהי היעטה בהתכווצות כיס המרה, וגם זה כשלעצמו יכול לגרום. להיות גורם. עוד סיבה נוספת די שכיחה שאנחנו נתקלים בה ביום יום, זה אנשים שיורדים באופן דרסטי במשקל, באופן פתאומי. כלומר, ירידה פתאומית במשקל 10-20 קילו יכולה לגרום להיווצרות אבנים. עכשיו, יש מצבים, קודם כל, מי שכיח יותר? אנחנו מכירים את הארבע אפים שלמדנו עוד בבית ספר לרפואה. שזה מצוין לבחינות, כן, אבל זה בשטח זה נכון? נשים יותר מגברים, בגיל 40, בלונדיניות, אחרי הרבה לידות. הבלונדיניה, אתה יודע. זוכר, אתה רואה, כן. כן, אתה זוכר, פנטסטי, זה טוב מאוד לבחינה, אבל אני אומר, בלונדיני, אתה יודע, זה עניין של מודה.
אבל הנושא של אישה, כן, אמרנו אישה, פוריה, פרטילית, אז כמובן כן. אמרתי היריון, צעירה יחסית, כן, זה בהחלט חלקית עונה על הפרופיל, אבל זה יכול להופיע כמובן גם אצל גברים. איזה, יש עוד גורמי סיכון, חוץ מאשר סוכרת וחוץ מאשר גנטיקה, תזונה מסוימת יכולה לעודד את זה? התזונה לא כל כך משפיעה על זה, מפני שההפרשה של המרכיבים השונים נקבעת בכבד, ואין לזה, אין לתזונה שאנחנו אוכלים או שותים השפעה על ההרכבים האלה. זה יכול להיות הפרשה אינטרינסית עצמית של הכבד, שיוצרת נגיד עודף קולסטרול או משנה את אחד המרכיבים. האבנים האלה בנויות מקולסטרול? עיקר האבנים הקלאסיות נקרא לזה הן אבני קולסטרול, אבנים צהובות, כשמי ש... רגיל לראות אותם גם איך הן נראות, אבני קולסטרול, ויש גם מצבים אחרים. לא הזכרתי למשל מצב או מצבים שבהם יש הרס דם. כן. מחלות שיש בהם הרס דם, כמו אנמיה חרמשית, זאת אנמיה לא כך שכיחה, אבל יש כל מיני סוגי אנמיה שבהם יש הרס דם, אולי יותר שכיח במקומותינו החסר G6PD. כן, שמופיע יותר ביהדות עיראק וב... אמת, מופיע יותר אצל יהודים ממוצא אגן ממזרח התיכון, מהמזרח. זה מה שאנחנו קוראים רגישות לפול, שאותם אנשים יודעים שאסור להם לאכול פול. חד משמעית. כשנחשפים לאחד מהחומרים האלה, נגיד לפול, באופן קלאסי, יש הרס דם. עכשיו, שהתהליך הזה קורה הרבה מאוד פעמים, ויש הרבה מאוד הרס של הדם. בילירובין, תוצר פירוק של הדם, הוא גם כן מופרש במראה. ואז אנחנו מקבלים מלחי בילירובין, או מלחי פיגמנט, אנחנו קוראים לזה. והאבנים האלה הם אבנים כהות, אבנים שחורות. וזה יותר אופייני, דרך אגב, לאנשים מבוגרים. אצל מבוגרים, אתה רואה יותר אבני פיגמנט, פחות קולסטרול. עכשיו, בדרך כלל אבנים הם אסימפטומטיות, נכון? החולה לא מרגיש שום דבר. אם הוא מרגיש, מה הוא מרגיש? עכשיו, מי שהאבנים הם סימפטומטיות, הוא לא ישכח את זה לעולם. כי בדרך כלל זה כאב מאוד קשה. שמופיע בבטן הימנית העליונה, הרבה פעמים מקרינה לגב, הרבה פעמים זה מתחיל בלילה וזה מאיר מהשינה, אבל זה כאב מהכאבים הקשים שיש בכלל בפתולוגיה שלנו. וכך שזה כאב אופייני, וזה מאוד חשוב אולי להזכיר את זה, כי יש נטייה, או הייתה נטייה לפחות בעבר אצל חלק מאיתנו, אצל החולים אני לא מדבר, לייחס לאבנים הרבה מאוד סימפטומים שהם לא שייכים. למשל, אנשים היו אומרים מלאות, צרבת, אינוחות, בחילה, כל מיני תופעות שבעבר בגינן גם קרטו את הכיס. אבל זאת לא הייתה הסיבה. אז צריך מאוד להיזהר כשאנחנו אומרים שאבנים פעילות. עכשיו, בוא נגיד, אתה בבדיקת אולטרסאונד מוצא אבנים. לחולה אין שום סימפטומים, אין לו שום תלונות. מה תעשה או לא תעשה? אני לא אעשה. יש קונסנסוס נדיר בינינו לבין הכירורגים, שאבנים שקטות היום הם אבנים שלא נוגעים בהם. לא נוגעים בהם. אם מופיע משהו במנותת השנים, כמובן. לא, אם מספיק שיש סימפטום אחד שכבר... אבל הסימפטום הזה צריך להיות כאב או סיבוך. איזה סיבוכים יכולים להיות לאבנים? למשל, אדם יכול להסתמן פעם הראשונה עם דלקת בכסמרה. הוא לא ידע בכלל שיש לו אבנים, מופיע עם דלקת כסמרה. הסימפטומים דומים, כאב, רגישות בבטן מימין וחום. ואז מגלים את האבנים, ובאולטרסאונד יש גם סימנים של דלקת. סיבוך אחר, פתאום, גם כן בדרך כלל מלווה כאב, פתאום אדם הופך לצהוב. יש לו כאבים, פתאום יש לו צהבת. עכשיו, הצהבת היא לא ויראלית הדבקה ממשהו, אלא בגלל הסתימה של אותו צינור שמוליך את המראה מהכבד למעי. צהבת זה סיבוך נוסף, וסיבוך אחר שהוא יכול להיות לפעמים סיבוך מאוד קשה, זה דלקת לבלב. כלומר, הזכרתי קודם שצינור הלבלב מתחבר יחד עם צינור המראה ובאותו פתח מתנגזים. בפפילה, כן. כשאבן עוברת שם, יכולה לסתום גם את צינור הלבלב ולגרום לדלקת של לבלב, שהיא מחלה לא נעימה בלשון המתה. בבקשה, כן. ואז, אם אתה יודע שיש אבן שנתקעת שם, כן. איך אתה יכול לטפל? פעם זה היה ניתוח, וניתוח גדול וסיכונים. אמת, ניתוח גדול, החלמה ארוכה. ובסוף החולה היה מקבל בתוך מבחינה את האבנים שהם מוצאים לו. את האבנים שלו למזכרת, כן. היום אנחנו יכולים לטפל באמצעות אנדוסקופיה. אנחנו יכולים לעבור עם אנדוסקופ מיוחד כמובן, אבל דומה לאותו מכשיר שאנחנו סורקים את מערכת העיכול. ומצנתרים את הפפילה. כמו שמצנתרים לב, מצנתרים עומדים מול הפתח של הפפילה,
נכנסים עם צנטר, עם צינורית פלסטיק, ויכולים להדגים את דרכי המראה בהזרקת חומר ניגוד תחת שיקוף רנטגן, ומזהים את האבן. ואז עושים ניתוחון פנימי, שבו פותחים את הפתח הזה, וגורפים את האבן החוצה. והיום למעשה אחד החידושים, לא חידוש ענק, אבל זה אחד החידושים שיכולים לחסוך לאנשים ניתוחים. אפשר היום גם לרסק אבנים מאוד גדולות בתוך דרכי המראה. לפעמים זה פשוט מדהים. אנשים מייצרים אבנים של 2-3 סנטימטר. 2-3 סנטימטר אבן. 2-3 סנטימטר אבן. כדור פינג פונג כמעט. זה כדור, זה אכן כך. כאשר קוטר של צינור המראה נורמלי הוא עד 6 מילימטר. 6 מילימטר, 3 סנטימטר. כן. אבנים כאלה בעבר היו הולכים, אנשים אבנים כאלה לניתוח. היום אנחנו יכולים דרך אותה שיטה, דרך ה-ERCP, דרך אותו מכשיר. אנחנו מגדירים מכשיר נוסף דרך הפתח של המכשיר. יש לנו תעלת עבודה, אפשר להכניס מכשיר, שאני קורא לו משקפת מרגלים, ספיי גלאס בתרגום מאנגלית, שמאפשר לנו ראייה ממש, ראייה ישירה תחת, בעין, של מה שקורה בצינור. כלומר, אתה יכול להיכנס לתוך הצינור ולראות אותו בעין. עכשיו, מה אתה עושה עם זה? אתה מפגיז את זה עם לייזר? אני מפגיז את זה עם לייזר. מפציץ את זה עם לייזר, מרסק את זה לחתיכות קטנות, ואז אפשר להוציא אותם בדרך הרגילה, וזאת פעולה שכרגע מתבצעת רק אצלנו, במוסדנו, באיכילוב. זה קצת מזכיר את השיטה של ריסוק אבנים שנמצאים בצינורות השתן. חד משמעי. כן. חד משמעי, זה מאוד מאוד דומה. זאת שיטה מאוד מאוד דומה. עכשיו, מה קורה עם חלקיקי האבנים, אחרי שהמשיכים לצאת, ואז עדיין תקופה מסוימת לאחר הטיפול, יש עוד כאבים והתקפים? לא, אנחנו לא נותנים שום דבר ליד המקרה, כלומר, במהלך הפעולה אנחנו דואגים לסלק את כל הפרגמנטים, את כל החלקיקים, הם לא נפלטים לבד, אנחנו אקטיבית מוצאים אותם. על מנת לא להשאיר שם חלקיק שיכול לגרום לדלקת לבלב או סתימה. מה אחוז ההצלחה של פעולות כאלה? של פעולות הריסוק והוצאת האבנים מעל ל-90%. אפשר להגיד, אם יש ברפואה דבר כזה, אנחנו מתקרבים ל-100%. אפשר לעשות כמעט כל אבן, כמעט. אתם יכולים גם לקרות כיס מרה דרך באותה שיטה? עדיין לא, למרות ש... כלומר, לא בשגרה, אבל אתה צודק ב-100%. יש היום, זה לא היום, אבל הוכנסה שיטה שנקראת נוטס, שהיא שיטה של להיכנס דרך פתח טבעי, במקרה הזה דרך הפה, ושת לתוך הקיבה, לעשות חור בקיבה, להיכנס דרך החור הזה, לתוך חלל הבטן, לכרות את הכיס, להוציא אותו דרך הפה, לסגור את החור בקיבה, ולבן אדם אין שום צלקת. שום צלקת. טוב לנשים במיוחד. הולך הביתה אחרי שעתיים מנוחה. אפשר לעשות את זה, זה נעשה. אבל זאת לא השיטה המקובלת היום. השיטה המקובלת עדיין ניתוח לפרוסקופי, להיכנס גם כן צלקת קטנה שלהם. חד משמעית. הרבה מאוד אנשים שואלים, אפשר לחיות בלי כיס מרה? ברור שכן, אבל בוא תסביר לנו מה החסרונות ומה היתרונות. כן, בהחלט כן, אפשר לחיות בלי כיס מרה. לגוף לוקח בערך, הייתי אומר, כחודשיים להסתגל למצב החדש. ובכלל יש לנו כושר הסתגלות בלתי רגיל. הכושר ההסתגלות הזה הוא בעיקר בכך שמלחי המראה הם עושים מחזור. ברגע שהם ספגו את השומן במעי, הם משתחררים ונספגים מחדש, הולכים לכבד, ועוד פעם חוזר חלילה, יוצאים ממעגל כזה. הגוף מנצל אותם עוד פעם. מנצל אותם שוב, אין דבר שהולך לאיבוד. עכשיו, אחרי ניתוח זה כן קורה, אבל הגוף שוב סופג יותר. אז בהחלט, עד שזה קורה, יכול להיות שאותו חולה יסבול קצת משלשול, לא יוכל לאכול שומנים, אבל אחרי תקופת ההסתגלות, שבדרך כלל, כמו שאמרתי, עד חודשיים, שום דבר, חוזרים לחיים רגילים. עבור שלושה חודשים הוא אוכל ארוחה שומנית. איך, שום בעיה. איך כמות איך מיצי המראה ידעו לצאת בכמות יותר גדולה? הם לא ידעו, אבל הם ניגרים באופן קבוע. ואז יש תמיד כמות זמינה של מראה במעי, ואין שום בעיה. יש דרך למנוע היווצרות מחודשת של אבנים? כי אנחנו יודעים שלפעמים גם אחרי כריתה של כיס מרה, נוצרים אבנים, ואז הם יכולים להיתקע בצינורות המרה. נכון. ואז שוב יש לכם עבודה. נכון. אז זאת אחת האפשרויות. יש אבנים משניות, יש יצירה של אבנים משניות. הרבה פעמים זה קורה כאשר יש איזושהי יצירות, או איזושהי אנומליה, איזושהי בעיה בניקוז. תמיד כשיש בעיה בניקוז, יש בעיה. יש סטזיס, יש אימדון, אימדון יוצר. אימדון יוצר התגבשות. אבנים. התגבשות ואבנים. אבל אין לנו דרך טובה לזה. אין לנו דרך טובה לזה, ונותנים כל מיני מלחים, נותנים אורסולית, כל מיני מלחי מרה, כביכול להמיס את זה, לא עובד. האם שתייה מרובה, הידרציה טובה, היא טובה לעניין הזה?
טוב ששאלת, כי הרבה אנשים קצת מתבלבלים בין אבני מראה לאבני כליות. כן, כן. אז שתייה לא משפיעה, ומה שאנחנו עושים לא משפיעה. מה, אם שותים יותר, אין כמות, אין ייצור יותר גדול של, לא. של נוזל? לא, אין, ממש לא. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור ארווין סנטו. אחרי הפרסומות בפינת טיפול אישי, כיצד מזהים התמכרות לסוכר ומה ניתן לעשות? וגם תשובות לשאלות ששלחתם אלינו כבר חוזרים. התוכנית משודרת בחסות. העין השלישית. יוסאו אינטרפול.